פה היה הפיקניק הזוגי הראשון. שם הילד הרגיש לראשונה את שרף האורנים מדביק את האצבעות, וכאן הציץ הרקפת מבין הסלעים. כרמיה, יש שם נקודה שאני מאוד אוהב, עם נוף כזה שנפתח לך. לקחתי לנקודה הזאת שאני אוהב, ושרוף לגמרי. עכשיו נשאר רק הזיכרון, ובקרוב נוכל לחלוק את הזיכרונות האלה עם כולם. לכל אחד ואחד יש לו את הנקודה הנוסטלגית שלו בכרמל. וזה הזמן לחפש באלבום את התמונה שכל כך מרגשת אותך ולהעלות אותה לאתר האינטרנט שחברת גוגל יחד עם הקרן הקיימת מבצעים. אל תמונת הלוויין של הכתם השחור הגדול יוצמדו תמונות מגנזך המדינה ומרשות הטבע והגנים ממש למקום שבו צולמו. גם אנחנו נוכל לשתף את צילומי הרגעים היפים שלנו ושל הכרמל. המטרה שלנו נצל את הטכנולוגיה ואת החדשנות בשביל למעשה לתעד את הכרמל כפי שהיה לאורך ההיסטוריה. לאפשר לכולנו לחוות, גם אם באופן דיגיטלי, את איך שהכרמל היה לפני השריפה. ואולי נזכור כך מה הפסדנו בעשרות השנים שעוד יעברו, עד שהכרמל יחזור להיות ההר הירוק תמיד.